אני רק מפעילה את ההקלטה ואנחנו במפגש השביעי של הקהילה שלנו אונוטוק. כן, כן. ויש לנו עוד הרבה בדרך, כמו שאמרנו, עד לספטמבר עם אפת, רז היה פעם שעברה, קירה גם תופיע וטלי ואיה. אז אנחנו פה גם מעבירים וגם מקשיבים, כי תמיד אפשר ללמוד אחד מהשני. שירה ואיפת, אני עוד לא יודעת אם אתם, אבל אתם גם כנראה תופיעו בזה, אז תתכוננו בבקשה. כן, אם ש... לא, לא נראה... אם אתם פה, כנראה תופיעו גם באיזה מיטאפ. יש לנו בעיה של ימי חמישי, שהם נגמרו עד סוף ספטמבר, אין עוד ימי חמישי, אז פתחנו ימי שני, ואנחנו מוכנים כל יום ככה להיפגש. האמת, זה בא בפוקס שאנחנו פה דווקא היום, ביום כזה מיוחד של יום ירושלים, שהוא יום מאוד מיוחד לנו ומאוד סמלי. ואתמול חגגו יום ניצחון בברית המועצות לשעבר, שאני גדלתי על היום הזה וקירה גם כן מכירה. אנחנו לא יכולים לתאר את עצמנו בלי לדעת מה זה מלחמת עולם השנייה, וזה השפיע מאוד על החינוך שלנו, על הערכים שלנו, על החופש שיש לנו שצריך להעריך אותו. ובעצם אני הכרתי את רועי בשבוע שעבר, רק ביום שלישי, והייתי במפגש של קהילה הראש הדיגיטלי של יש הסיוון, והוא הופיע שם, הוא הוציא את הפרויקט שלו, והוא כל כך התרגש וריגש, שאני לא יכולתי שלא להישאר בלי איזושהי תגובה אנושית, ואמרתי, אני חייבת להעביר אותו לפה, והוא הסכים בכזאת מהירות ומוכנות, אז אנחנו נשמח לשמוע, רועי, על הפרויקט שלך, המדהים שאתה עושה, שכל כך קרוב ללבך, שכל כך נוגע בנו, וחשוב שנכיר ונעביר הלאה את הבשורה שיש דבר כזה. ובתור סטודנטים ביזמים צעירים, נשמח לשמוע, זה בטח לא היה קל לך, נשמח לשמוע ממך מה זה, כמה זמן לקח לך, איזה אתגרים היו לך, מי בא לצדך ומי לא, שנפיק לקחים ונלמד לעשות את זה בעתיד, וכמובן שניגע בטכנולוגיה המתקדמת שאתה משתמש בה. אז בבקשה, הבמה שלך, אם אתה רוצה לשתף. טוב, אז תודה רבה, טניה, וכיף שהזמנתם אותי פה לדבר בפניכם ולהציג את הפרויקט. אני אעשה רק share screen, ו... אתם רואים בסדר? כן, רואים בסדר, רק אם אתה יכול להגדיל את ה... תצוגה שתהיה פרזנטציה. חזרתי? לא, בתוך הפאוורפוינט יש לך שם כפתור. כן. לא, זהו, הזום הוציא אותי שנייה החוצה והחזיר אותי עכשיו חזרה. אז הנה, עכשיו. אתם רואים את המסך ושומעים אותי? אנחנו רואים את המסך, אבל אנחנו רואים את הפאוורפוינט. F5, אם אתה עושה, זה מגדיל. כן, אני רק עושה ספוטלייט, ויפה. טוב, אז... מדהים. כן. אז אני אתחיל בזה שהמסך הגדול שלי פה מצד שמאל, בגלל זה אני מסתכל שמאל, אבל לא מתעלם ממכם, אז לא להיעלב. הפרויקט שאנחנו הולכים לדבר עליו היום זה Never Again VR. הראשי פרקים בעצם קצת היכרות איתי, סקירה ממוקדת על AR ו-VR, אם אתם כבר מכירים ורוצים שאני אקפוץ קדימה, פשוט תסמנו לי, על הטכנולוגיה הוולומטרית שאני בעצם משתמש בה היום, איך הטכנולוגיה משרת אותי ואיך בכלל הגעתי לרעיון להשתמש בזה, הפרויקט עצמו מאחורי הקלעים ואתגרים והלקחים. אז היכרות, אז זה אני בן 40, נשוי ואב לשלושה ילדים, בגדול יואב כבר 10, זה לפני שנתיים, אבל אשתי יואב בן 10, הבינונית בת 6 והקטן בן 4, זאתי סבתא שלי, שורדת מאושוויץ בירקנאו, שני הסבים והסבתות שלי,
כאילו, הסבא והסבתא שלי מצד האבא שרדו את אושוויץ בירקנאו. פה זה היה בקבלת דרגות בעובדה בחיל האוויר, זה אחת מהקבועות האחרונות שהיו לי איתה, לפני שנפטרה, וסבא שלי נפטר שהייתי די קטן, בן 3. אני יזם, מלווה מספר סטארט-אפים, היה לי סטארט-אפ שלי שלא הצליח, אבל ביום יום היום אני מתפרנס מהשקעות נדל"ן באנגליה, שאני מלווה משקיעים ישראלים שם. אני מאוד חובב טכנולוגיה וגאדג'טים, אני תמיד קונה כל מיני שטויות, עד שאשתי לוקחת לי את הכרטיסי אשראי, אז זה פחות או יותר הסידור בינינו. אז סקירה ממוקדת על, על AR ו-VR, אז בגדול אני זוכר את עצמי בתור ילד בשנות ה-90, גרנו באוסטרליה, ההורים טסו לשליחות ממשרד החינוך, והיה בקניונים דברים כאלה, חלק מהישראלים גם מכירים את זה, פה היה בדיזנגוף, וזה היה ה-VR שהיה, משהו מאוד מאוד יקר, שחור לבן או שחור לבן ירוק, וזה פחות או יותר היה ה-VR. אז גם אמרו שזה מהר מאוד ייכנס לכל בית, כמובן אנחנו כבר ב-2020 ועדיין זה לא בכל בית. הפריצה הגדולה בעצם שהייתה גוגל קארדבורד, בעצם ב-2014, זה פרויקט צד של אחד מהעובדים של גוגל, בעצם בנה איזה מתקן קטן בעלות אפסית, מכניסים את הפלאפון בפנים ומדמה מציאות מדומה. 15 מיליון גוגל קארדבורים מקוריים הודפסו ונשלחו, והיה גם יכולת להדפיס מהאינטרנט ולבנות בעצמך. באותה תקופה, ב-2014, הרבה מאוד מהחברות הכי גדולות במשק, סמסונג, אמזון, פייסבוק, גוגל, אני קופץ קצת על כמה, ומייקרוסופט נכנסו לתחום והשקיעו הרבה מאוד כסף בתחום. הקפיצה הבאה מבחינתי הייתה עם הסמסונג גיר, שבעצם זה היה כבר מכשיר קצת יותר ממשחק מקרטון, שאז אני גם כן קניתי אותו, שיחקתי איתו בבית. הבן שלי שאז היה בגן חובה, כל הזמן רצה גם כן לשחק עם זה. היה גם כן ב-2016 את המייקרוסופט הולולנד שהקדים מאוד את זמנו. עכשיו זה שוב פעם נכנס, זה עדיין קיים, זה מציאות, משקפה למציאות רבודה, אפילו באיזשהו שלב נשיא ארצות הברית אובמה הכריז שכל רופא ינתח באמצעות המשקפיים האלה, שיעזור לו בכל הניתוחים כדי לזהות מה צריך לחתוך ואיך, אבל זה היה כישלון די חלוץ, שאחרי זה עכשיו משפרים אותו. עוד משהו קטן היה גם את הווז קמרה, שזה חברה ישראלית שבעצם עשתה מצלמה סטריאוסקופית 360, אחרי זה באו עוד כל מיני, אבל המצלמה הזאת היא בעצם מצלמה שיחסית כל אחד יכול לקנות, היא עלתה בערך 4,000 שקל. אבל זה משהו שהוא הגיוני לעומת כל המצלמות שבקולנוע השתמשו, שזה כבר אנחנו מדברים על 60-70 אלף שקל, 60-70 אלף דולר, סליחה. על ה-VR עצמו, אז פייסבוק רכשו ב-2014 את אוקולוס, בהתחלה דיברו על 2 מיליארד, זה יותר קרוב ל-3 מיליארד היום מערכות, שזה בעצם היה השקעה מאוד מאוד מסיבית, ואחד מהקלפים שיראו שאם פייסבוק משקיע כל כך הרבה, צריך לשים לב לתחום הזה. בין 2016 ל-2019 בעצם יצא אוקולוס ריפט, עלה די יקר, זה $600 המשקפיים עצמם, ואתה לא יכול לעשות איתם כלום בלי לחבר למחשב גיימינג חזק, שגם כן עלה כמה אלפי דולרים. אחרי זה גם היה את ה-HTC Vive, שזה בעצם מה שרואים כאן. ועוד איזה מדרגה שעלו, זה בעצם האוקולוס גו, שגם כן רכשתי אותו די בהתחלה, שזה כבר סטנד אלון. מה זה אומר? לא מחברים את זה למחשב, בעצם הכל נמצא בתוך המשקפיים, זה באיכות קצת יותר נמוכה, ואתה מוגבל, אתה לא יכול לקום וללכת ולהסתובב בחדר, אבל אתה כן יכול לשים את המשקפיים ולהרגיש כאילו אתה במקום שבו מה שאתה רואה בפנים, באיכות די יפה. וזה כבר ירד למחירים של $200, $250, שזה מחיר שכבר די אפשר להגיד שווה לכל כיס, פחות מפלאפון. לאחר מכן היה את האוקולוס ריפט S, שהוא עוד איזה לבל, הוא שווה בעצם לקודמים, רק במחיר יותר נמוך.
והקווסט 1 והקווסט 2 בעצם שברו את השוק, שזה בעצם נראה ככה. היום אתה יכול ב-$300 לקנות משקפיים VR באיכות מאוד מאוד גבוהה, שזה בעצם הקווסט 2, עם מצלמות, מה שאתם רואים פה זה בעצם מצלמות שמצלמות איפה אתם נמצאים במרחב, גם מזהה את הידיים שלכם, אתם יכולים להפעיל את הידיים שלכם בתוך כל מיני משחקים או בכל מיני עולמות. אם אתם הולכים בחדר, אם יש לך שטח מספיק גדול בסלון, אני למשל מזיז את הספות, מקפל את השולחנות בסלון, ואז יש לי ככה איזה 3-4 מטר שאני יכול להסתובב חופשי, וזה פשוט מדהים, יש הרבה מאוד דברים שאפשר לעשות ולראות. קצת על AR, כי אנחנו תכף נגיע להבדלים. AR זה רעיון מאוד מאוד עתיק, דרך אגב, שלא הרבה קולטים את זה, אבל 1900 נרשם הפטנט על AR עבור טלסקופים וכוונות. היה בעיקר ב-1943, מלחמת העולם השנייה, השתמשו בזה לכוונות נגד מטוסים ועוד כל מיני דברים מהסוג הזה. היה גם כן את ה-HUD, שאתם מכירים את זה יותר ממטוסים, למרות שהיה כמה ניסיונות למכוניות להראות את המהירות של המכונית על המסך, פחות הולך טוב, יש עדיין כמה רכבים שיש את זה, אבל פחות הולך היום. בעיקר שימוש צבאי השתמשו ב-AR, כשמ-2010 התחילו להשתמש בזה לכל מיני שיווק ומחירות, בין אם בכנסים, כל מיני דברים לעשות, דברים מגניבים, וללימודי היסטוריה, לנסות לשחזר כל מיני, איך נראו מקומות עתיקים בעבר, מראים את הפלאפון, רואים קצת איך זה נראה, ועליית מדרגה אפשר להגיד שבאמת שעברה את השוק והביא את זה לכולם, זה הפוקימון גו, שבעצם ב-2016 הושק, הרבה מאוד, כל מי שיש לו ילדים כנראה, ילדים מגיל 7 ומעלה, כנראה מכיר את המשחק הזה, מעל מיליארד הורדות מסביב לעולם, זה בעצם ככה נראה, שבעצם אתה מרים את הפלאפון עם המצלמה ומצלם את הרקע, ושם לך את הפוקימון ברקע, ואתה בעצם יוצר אינטראקציה, חצי אינטראקציה עם דמות וירטואלית. וזה מה שאובמה ניסה לעשות, שכל רופא יהיה לו משקפי AR, שיעזור לו בניתוחים ובעצם יוריד את כמות השגיאות הרפואיות בבתי החולים. אז טכנולוגיה וולומטרית, בעצם מה ההבדל בין וידאו 360 ל-360 סטריאוסקופי לוולומטרי? אז וידאו 360, חלק מאיתנו עשו, בין אם זה בפלאפון שמצלמים עם המצלמה הרבה מאוד תמונות ועושים מין תפירה כזאת, אבל וידאו זה ממש 360, בדרך כלל זה מגיע שני מצלמות שכל מצלמה מצלמת זווית של 180 מעלות, ואחרי זה שזו תוכנה שתופרת ביניהם, תמיד אפשר לראות את הקו באמצע של התפירה. וידאו סטרוסקופי זה בעצם מצלמות יותר מתקדמות, בדרך כלל זה שתי עדשות לכל כיוון, שמדמות את העיניים שלנו עם בערך מרחק בין העיניים שלנו, כדי שיהיה לנו גם תחושה של עומק. כלומר, אם אני אצלם עם המצלמה הזאת ויש בן אדם שעומד פה, אנחנו נוכל גם עם העיניים שלנו בערך להעריך מה המרחק שבן אדם עומד מאיתנו, וייצר לנו אשליה של בן אדם באמת אמיתי שעומד מולנו. בעצם וידאו וולומטרי זה שילוב אפשר להגיד בין השניים, שבעצם אני מצלם את האובייקט. ברגע שאני מצלם את האובייקט, כבר לא משנה איפה הוא נמצא, יש לי את הוידאו שלו, אני יכול להשתיל אותו איפה שאני רוצה. אני יכול לזוז ימינה ושמאלה, וזה בעצם וידאו חי. עכשיו זה נשמע קל, אבל במשך עשרות שנים ניסו לעשות את זה, ולא באמת מצליחים. ממה שאני מכיר, יש מספר חברות מאוד מאוד מצומצם שמסוגלים לעשות את זה, כולל אינטל, היה להם הרפתקה מאוד מאוד יקרה, גם בישראל, שהם, לפי מה שהבנתי, הם סגרו לא מזמן את הסטודיו לאחר שהם הבינו שזה פחות כלכלי, עוד פעם הוכיחו התכנות, עשו כל מיני ניסויים, אבל זה היה פחות ישים. חברת תטאווי הישראלית, שבמקרה שמעתי עליהם לפני בערך שנה, יצרו, פשוט היה להם פריצת דרך שבעצם יכולת לבצע את זה בצורה טובה ואיכותית, ולהביא לי את כל המכלול של התוצר בתור תוצר שאני יכול להשתמש. חברות אחרות מצלמות, נותנים לך מלא מלא וידאו מכל הכיוונים, עכשיו לך תתפור אותם, הרבה מאוד זמן, הרבה מאוד עבודה, זה אפשרי, אבל פחות ישים.
אני מניח שבשנים הבאות אנחנו נראה יותר ויותר חברות שהן מסוגלות לעשות את זה במחיר יותר ויותר נמוך, אבל עוד מעט נגיע לשלב הזה. זה דוגמה של וידאו וולומטרי, אני מקווה שתראו את זה טוב. שנייה אחת, נתנו לי איזה טיפ לגבי השארינג, שאפשר לעשות פה... זה כשאתה שיתפת, היית צריך לסמן שם למטה שני צ'קבוקסים. אם לא, אז תעצור את השיתוף, תעשה מחדש. סבבה, אז נעשה שנייה את ה-stop share screen, הנה, optimize for video clip, יפה, מעולה. אז אני, מי שאנחנו הולכים לראות עכשיו זה צ'חנובר, אנחנו צילמנו אותו בסטודיו המיוחד של תטאבי, מה שאתם רואים פה בעצם עכשיו, יפה, מה שאתם בעצם רואים עכשיו זה את ההולוגרמה שלו, אוקיי, אז אתם, זה נעצר, אוקיי, שנייה אחת, אני מיכאל האוויר, תמיד יש לי גיבויים, אז שנייה אחת. יפה. אז מה שאנחנו רואים זה בעצם את צ'חנובר. צ'חנובר הוא שורד שואה מאושוויץ, בן 97. מה שראיתם מקודם זה כל מיני מעבר בין המצלמות השונות שצילמו אותו. ממצלמות שמצלמות עומק ומרחק שלו בעצם מהמצלמות ועד מצלמות שבעצם מצלמות את הגוף עצמו. האפור שראיתם בעצם אני יכול להחליף את הבגדים שהוא לובש או להחליף בעצם את השכבה שעליו. ומה שאתם רואים עכשיו זה תנועה בעצם 360 מסביבו, שזה בניגוד למצלמה של 360. אתם רואים אותי? או... כן, כן, רואים הכל טוב. לשנייה היה הודעה שזה לא רואים. אוקיי, אני אחזור חזרה למצגת. ומה שבעצם ראיתם זה וידאו וולומטרי של צ'חנובר, שאותו בעצם אני יכול לקחת ולשים איפה שאני רוצה. אני יכול להשתמש איתו ב-VR, ב-AR, אני יכול להשתיל אותו בעולמות שונים, אני יכול לבנות למשל את אושוויץ איך שהוא היה נראה בשנת 48 ובשנת 45 ולהשתיל אותו שמה. אני יכול לבנות סלון וירטואלי כמו שנראה באחד מהסלון של זיכרון בסלון, לשים אותו שם שיושב ומדבר עם בני נוער, אני יכול לשים אותו בכיתת לימוד, אני יכול לשחק איתו איפה שאני רוצה. עכשיו, איך הטכנולוגיה משרתת אותי ואיך בעצם הגעתי לכל הרעיון הזה? אז רואים אותי פה ב-1997 במשלחת לפולין, רואים פה איש עדות שהצטרף אלינו למשלחת... זה אצלי או זה אצל כולם? אצל כולם, בואי. אתה על מיוט עכשיו. אוקיי, אתם רואים אותי? סורי, אני מקבל הודעות שהזום קורס, וזה לא מהאינטרנט, אז אני לא יודע למה. נמשיך הלאה. אני אחזור עוד פעם, זה אני בשנת 97, במשלחת לפולין, היינו בערך 4 או 5 אוטובוסים, היה איש עדות בכל אוטובוס, היו כמה אנשי עדות במשלחת, רואים, אני נמצא פה על יד החלון, ופה איש העדות שהיה איתנו. אבא שלי מוציא משלחות לפולין כבר בערך 30 שנה, במשלחת הזאת הוא לא יצא, הוא רצה שאני אצא לבד, אבל אחרי שיצאתי למשלחת הזאת, שהשתחררתי מהצבא, מאוד רציתי לצאת עם אבא שלי עוד פעם. במשך שנים רדפתי אחריו, וזה לא התאפשר, עד שפעם אחת ב-2016, מישהו ביטל לו בטיסה, הוא אמר לי אם אתה רוצה קנה כרטיס טיסה, תפגוש אותנו שם, תצטרף למשלחת. בהחלטה של רגע עשיתי את זה, קניתי כרטיס וטסתי לשם. עד אז סבא וסבתא שלי לא דיברו הרבה על השואה ולא הסכימו לשתף, למרות שאבא שלי הוציא משלחות הרבה מאוד, רק בפעם השלישית שאבא שלי טס לפולין עם משלחת, סבתא שלי התחילה לדבר איתו קצת על מה שהיה לפני המלחמה ומה שהיה אחרי המלחמה. היא דיברה קצת על הכניסה לאושוויץ ולא הסכימה לדבר על מה שהיא חפתה בפנים. וסבא שלי, אנחנו לא יודעים שום דבר מלבד שהוא היה יום אחד באושוויץ.
אנחנו מכירים סיפור אחד שהוא הציל בחור שהיה שנתיים יותר קטן ממנו בעיר, מהעיר שלו, שהם בדיוק נכנסו לאושוויץ, ירדו מהרכבת, אחד מהנאצים לא אהב את המראה או משהו של אותו ילד שהיה שנתיים יותר צעיר מסבא שלי, פשוט לקח אותו, הכניס אותו לתוך חבית עם מים הפוך עם הראש כלפי מטה, וחיכה שהוא ייחנק, סבא שלי דחף את אותו נאצי ושלף את את הבחור הזה מהעירה שלו מתוך החבית, כמובן זה גזר דין מוות. אותו הנאצי דרך את הנשק, ניסה לראות, היה לו מעצור, נתן מכה לסבא שלי, והורה לקחת אותו משם, ואנחנו לא יודעים מה קרה לסבא שלי אחרי זה. אנחנו רק יודעים שאחרי זה אותו בחור סיפר לנו את הסיפור הזה, ואותו בחור סיפר לנו את הסיפור הזה, ומזה אנחנו יודעים, הם היו כל החיים חברים, אבל סבא שלי לא הסכים לדבר, מדי פעם היה מתעורר בבכי בלילה, סבתא שלי הייתה מרגיעה אותו, ואנחנו לא יודעים מה הוא עבר. אוקיי, קצת התפזרתי. אז בספטמבר 2016 טסתי עוד פעם לפולין, לא היה שום איש עדות במשלחת, היה באחד מהערבים, פגשנו איש עדות מבוגר שסיפר על זה שהוא התחבא בגטו, והיה מאוד מאוד חסר לי את האינטראקציה עם האנשי עדות במהלך המשלחת עצמה. וראיתי את הבני נוער שהם נכנסים לאושוויץ, הם נמצאים חצי שעה עם המדריכה, היא שולפת להם תמונות של שורדי שואה, מספר את הסיפור, אבל הם לא באמת היו שם. הם הקשיבו כמו שאנחנו מקשיבים בכיתה, אבל זה לא היה אותו דבר כמו לשמוע את האיש העדות ממקור ראשון. הבן שלי היה בגן חובה לפני העלייה לכיתה א', אני סיפרתי לכם בגיל 2016, מה שקרה... היה לי תגיר VR, משקפי, בעצם סוג של משקפי VR עם הפלאפון, לא היו הרבה דברים שהיה אפשר לחוות ב-VR אז בזמנו, היה איזשהו סיפור על מערכת השמש באנגלית, 5 דקות של סיבוב סביב מערכת השמש. הבן שלי מבקש כל הזמן לשחק עם זה, אני שם לו סיפור על מערכת השמש, והוא רואה את הסיפור, נהנה ונגמר הסיפור. יום אחרי זה הוא חוזר בוכה מהגן, הוא רב עם כל הגן, כל הגן אמרו לו, הוא טען בפני כל הגן שהשמש יותר גדולה מהירח, וכל הגן אמר לו שהוא טועה, הירח הרבה יותר גבוה, הרבה יותר גדול מהשמש. באותו רגע נפל לי הסימון כמה חזק היה אותם 5 דקות באנגלית, שהוא אפילו לא מבין את השפה, בגלל שהוא עבר חוויה וירטואלית, אוקיי, שנייה, בגלל שהוא עבר חוויה וירטואלית, ויזואלית, סליחה, שהמחישה לו את הגודל של השמש והגודל של הירח, היה לו הרבה יותר קל גם לזכור את זה וגם לטעון את זה מול כל שאר הגן שלו. עוד פעם, קצת דומה לי שמתווכח עם כולם, אבל כן. עוד משהו שהיה, הבן שלי מאוד מאוד פחד מזריקות, זה בכיתה ב', שמתי לו משקפי VR בשביל להפחית בעצם מהכאב. יעבוד מעט, יעשו לך את החיסון. עשו לך כבר? אני הרגשתי. הרגשת את זה? כי לא ראיתי אותך זז אפילו. אז זה היה סיפור קטן שבעצם עוד שימוש לטובה ב-VR. אני הגעתי... זה מדהים, אני שתף שגם אני הייתי לפני שבועיים בתערוכה של ון גוך. אפילו. סליחה. אני משתפת שהיינו הייתי בתערוכה של ון גוך בחולון, ועשו שם VR לתערוכה של ון גוך. 10 דקות, פשוט מהמדהימות שחווינו את הציורים שלו בצורה שלא תשכח, באמת. משהו שלא משווה לשום מוזיאון שהייתי בו, שום חוויה שעשיתי בעבר, זה מדהים. ממש 7 דקות למדהימות. כן, אז מצטרף אלייך, הייתי גם בתערוכה, פשוט מדהים. כן, אז ה-VR הוא פשוט, אני רק אספר עוד קצת פה על הזה, מה שאתם רואים פה מאחור זה אחד מהחברים הכי טובים של הבן שלי, הוא ישב שם איזה 15 דקות עם 1001 תירוצים למה הוא לא יכול להתחסן, אמא שלי לא מרשה, התחסנתי כבר, והחיות לא יודעות כל כך מה לעשות, מתקשרות לאמא, מנסות להבין מה קורה, בקיצור, בסוף אמרתי לו, אתה רוצה שנייה לנסות את ה-VR? כן, ובזמן זה אפשר לעשות לך את החיסון? כן, לקח בדיוק 30 דקות שעשו לו את החיסון, האחיות מתו על זה, ביקשו ממני לדבר עם מכבי שיכניסו את זה לכל החיסונים בכל בתי הספר בזה, לא כל כך עבד, זה ב-2019, ינואר 2019 ניסיתי לעשות קצת, דיברתי גם עם שניידר, רצינו לעשות איזשהו פיילוט, אבל זה לא כל כך
לא כל כך הלך, יש יותר מדי בירוקרטיה עם כל נושא הרפואה, למרות שיש היום כן חברות שמתעסקות בתחום הזה, גם חברות ישראליות וגם כן טייס קרב, אם אני לא טועה, בארצות הברית, עשה מזה חברה מאוד מאוד גדולה שמתעסקת עם זה. אז זה סיפור קטן על עוד איזה משהו שאפשר לעשות. אז הלימוד הוויזואלי הוא מאוד חוויה עוצמתית, כמו שגם שיתפתם מקודם, שזה משהו שקשה לשכוח. גם הבן שלי עד היום מדבר על מערכת השמש, והוא זוכר באמת מאדים ונוגה, והוא בכלל, זה היה בכלל באנגלית, כאילו ילד בגן חובה, שאני לא מדבר איתו בדרך כלל אנגלית בבית, אז אתה רואה כמה אפשר ללמוד מזה במהירות. מיקוד הקשב של המשתמש, אנחנו חיים בעולם מאוד מאוד מהיר, ויותר ויותר הפרעות קשב וריכוז לדור הצעיר, גם לדור שלי היה לו מעט הפרעות קשב, אני גם כן, אבל ברגע שאני שם את ה-VR, הרבה פעמים, אם הילדים לא ערים, אז הפעם הבאה שאני מוריד את זה שנגמר לי הסוללה שעתיים אחרי זה. אתה מאוד מאוד נכנס לתוך זה, אתה מסתובב, אתה ממשיך הלאה, זה מאוד מאוד ממכר, ואתה לומד מאוד מאוד בקלות. עכשיו, אם אני אעשה חוויה כזאת של שעה וחצי למשל, על כל דבר, אפילו שיעור היסטוריה, שמדגים לי מאחורה למשל את, לא יודע מה, את האוטומנים כובשים את ירושלים, זה יהיה הרבה יותר עוצמתי ואני אזכור את זה הרבה יותר חזק מאשר כל משהו ששיננתי לבגרות ושנייה אחרי הבגרות שכחתי. והנגשה של הסיפורים, באמת לעשות סיפורים יותר וירטואליים, יותר, אנחנו יכולים בעצם לבנות הכל ב-VR. אז עכשיו פרויקט Never Again VR, אז סיפרתי לכם קצת לפני על מה בעצם, ב-2016 היה בדיוק את הנקודה הזאת שהתעסקתי קצת עם VR, טסתי לפולין, ומאז אני בעצם שהייתי שם, ניסיתי לחשוב איך אני יכול להביא את העדים לשם לפולין. אז ישר חשבתי על AR, וקצת הקדמתי את זמני בחמש שנים, אבל בסדר, גם מייקרוסופט הקדימו את זמנם, אז אני בחברה טובה. והבנתי שחוץ מהתלמידים שכבר, הנה מתן אפרימה מתטווים מצטרף אלינו עכשיו, אז זה טוב, אם יהיה לכם שאלות מקצועיות על כל נושא הפוטו... בדיוק בזמן, איך שהוא הרגיש את זה. אז מתן מחברת תטא והצטרף אלינו גם כן למפגש, ואם יהיה לכם שאלות אחרי זה על פוטו וולומטרי, על וידאו וולומטרי, גם תוכלו לשאול אותו ישירות. מה שבעצם, אני אחזור חזרה, בהתחלה התחלתי בזה שרציתי לעשות בפולין עצמה, שהם יוכלו להרים את הפלאפון, או עם המשקפיים שלהם, או בעתיד עם עדשות מגע, בעצם לראות את האיש עדות, עומד להם שמה באושוויץ ויושב ומדבר איתם. אבל בשביל זה צריך לעשות, לצלם אותם קודם, או לבנות אותם בעצם באמצעות וידאו וולומטרי. הדגמה קצרה, אנחנו, אני אעשה גם כן את הוידאו בצורה, בצורה רגילה ולא בזה. למי שראה ערוץ, חדשות ערוץ 12, עקבו אחרינו בשנה האחרונה, אמנם זה היה איזה 10 שעות שהם צילמו אותנו, בסוף זה התמקד לשבע דקות, מתוכם אני מראה לכם פה את האפקט של של ה-VR שהוא עשה בעצם על הסטודנטים במרכז הבינתחומי בהרצליה, במחלקת החדשנות. הנסיעה ברכבת, אני לא אשכח, ארבעה ימים בלי לישון, ללא אוכל. הסטודנטית הזאת צופה עכשיו בעדות של מרדכי צ'חנובר, שורד אושוויץ בירקנאו בן 97. האיש שאני שמתי עליו, כשהיא מתה את הראש מטה, היא רואה את מסילות הרכבת שמובילות למחנה. כשהיא מסתובבת, היא רואה את גדרות התיל. ובאמצע יושב מרדכי, מספר את הסיפור על מה שקרה לו במקום הארור הזה לפני 78 שנה. זה היה קשה. איך הרגשת שראית אותו? כי הוא מדבר מאוד מאוד אליי, זה היה מאוד אישי, מאוד חזק. אנחנו נמצאים בצל אגר, מחנה סי. הדור הזה הוא דור שהוא יותר, יהיה לו נורא קשה לשבת ולהקשיב עכשיו לשלוש שעות עדות, וברגע ששמתי את המשקפיים, הקשבתי לשלוש דקות של שיחה איתו, אבל זה הרגיש לי הרבה יותר מוחשי, הרבה יותר אישי. אמנם זה לא היה את כל אודות חייו, אבל זה כן מצליח לעבור, וזה כן מצליח לגעת. אבל למה אנחנו לא מסוגלים יותר משלוש דקות או רבע שעה להקשיב? כשהעולם נהיה מהיר יותר, אותו דבר גם אנחנו נהיים כאלה. והסבלנות לפעמים מתקצרת, רוצים להתקדם מהר יותר, רוצים לדעת יותר מהר, במקום להגיד, אוקיי, עכשיו בשעה וחצי אני שומע עדות,
בשעה וחצי אני יכול לשמוע כמה עדויות, לראות את המקום ולספוג הרבה יותר מידע בזמן הזה. לדעתי אני חי בדיוק על הקצה של הגיל שהוא נחרד מזה, לגיל שמאוד רוצה לקבל את זה. אוקיי, אז המשפט האחרון, זה בעצם בהתחלה שבאתי לאבא שלי עם הרעיון הזה, הוא אמר חס וחלילה אתה לא עושה דבר כזה. אז כאילו אני כן חושב שאנחנו, בגלל שה-VR וה-AR זה טכנולוגיה חדשה עבורנו, כי אנחנו לא נולדנו שזה היה, כאילו הבן שלי לשחק עם ה-VR או עם ה-AR, עם הפוקימון גו, זה מבחינתו זה משהו שקיים שנים וזה ברור, כאילו שירת את זה לסטודנטים, אמרו לי איך לא עשית את זה כבר לפני 5 שנים. כאילו, אז זה בדיוק מה שאני מדבר על זה, שאנחנו בדיוק על הגבול של, הגיל שלנו זה הגבול של אלה שנחרדים מזה, לאלה שמאוד רוצים לקבל את זה. שנייה אחת. אז יש הרבה מאוד אנשים שהתנדבו לעזור לי לקדם את הפרויקט הזה. אז בין אם זה דוקטור יונתן גירון מהמחלקה הבינתחומי, מחלקת החדשנות הבינתחומי בהרצליה, שבא בעצם להשתיל את החומרים שטטאבי עוזרים לנו לצלם בתוך עולמות וירטואליים. יש פה עוד כל מיני, אני גם צביקה פיירייזן שהוא היה קצין חינוך ראשי, אנחנו רוצים לראות איך אנחנו מכניסים את זה לצהל, גם למשלחות לפולין של עדים במדין וגם לעיר הבדים, ויש עוד, עוד, עוד פעם הרבה מאוד אנשים גם שלא נמצאים במצגת שכל הזמן עוזרים לנו. מבחינת חברות אז יש את זיכרון בסלון שעזרו לנו להביא את השורדי שואה הראשונים לצלם את הסיפורים, אנשים שגם יודעים לספר טוב וזה גם תכף האתגרים שניגע בהם. יש את חברת טטאבי שבלעדם זה לא היה קורה, תודה מתן, שבעצם לפני שנה ראיתי פרסום שלהם שמחפשים לאמן את המערכת, AI שלהם לגבי הצילום הווידאו הוולומטרי. ישר, א', התנדבתי ישר ללכת לעזור להם עם המערכת, לצלם את עצמי לניסויים לטובת המדע, אני תמיד אוהב טכנולוגיות כמו שאמרתי, וגם ישר פניתי לבחורה בשם מרלין שמה שאחראית על כל הטיפול, סיפרתי לה על הרעיון שאני כבר 5 שנים מנסה לעשות את זה, רק בשביל לסבר את האוזן, ב-2016 שחשבתי על זה בהתחלה, היו סך הכל 2 חברות בעולם שאיכשהו התעסקו עם זה קצת, חברה בארצות הברית שאף פעם לא ענתה לי למיילים או לטלפונים, וחברה באוקראינה, החברה באוקראינה רצה ממני באזור 1,000,000 שקל להולוגרמה של איזה דקה. זה היה בערך פחות או יותר העלויות. 2018, אני בניתי את הכל, הכנתי את כל התשתית, ובמשך שנתיים זנחתי, לא זנחתי את זה, אבל מדי פעם נגעתי בזה. 2018 ניסיתי עוד פעם, שמעתי על כל מיני חברות ישראליות שנכנסו לתחום, ניסיתי לפנות, לבדוק, עוד פעם זה לא היה ישים, גם הטכנולוגיה לא הייתה מספיק מתקדמת, וגם העלויות היו יותר מדי גבוהות, היה אפשר לבנות כל מיני דברים, זה לא היה נראה מספיק אמיתי, זה עלה הון תועפות ולקח הרבה מאוד זמן. עד שבעצם נתקלתי בחברת טטאבי, ראיתי את התוצרים שלהם, נגנבתי, פניתי אליהם, הם גם שיתפו פעולה והם חבר'ה ממש ממש נדרים שעוזרים לנו כל הזמן עד היום. מי עוד עוזר לנו? 3GNY, שזה ארגון שדומה לזיכרון בסלון בארצות הברית, שעושים את אותו דבר, מספרים את הסיפורים לדורות הבאים, זה דור שלישי של שורדי שואה, וה-Innovation Center בהרצליה. עכשיו, אנחנו, שאנחנו רואים את התמונות האלה של המספר על היד, של ילד שמרים את הידיים, אנחנו ישר מבינים כאילו מה עומד מאחורי זה, כי אנחנו, כל אחד מאיתנו מתישהו שמע שורד שואה ממקור ראשון. לצערנו הזיכרון לאט לאט מתעמם, ושורדי השואה לאט לאט הולכים לעולמם. היום יש בערך 41 אנשי עדות שנפטרים בכל יום, ואנחנו רואים יותר ויותר הכחשת שואה מסביב לעולם. אנחנו בעצם יכולים להעביר את העדויות האלה הלאה. אם אנחנו רק נצלם אותם עכשיו, נהפוך אותם לצילום לוידאו וולומטרי, נוכל לשמור את העדויות האלה בצורה הרבה יותר מוחשית ואמיתית. אז מה בעצם אתם רואים פה? אתם רואים, זה אבא שלי, אב טיפוס. לפני שרציתי להביא שורדי שואה לצלם, אמרנו שנעשה פיילוט, אז אבא שלי הסכים לבוא לפיילוט, לבוא לספר על סבתא שלי. עד היום צילמנו 14 שורדי שואה, בערך 40 עדויות. אנחנו עושים סיפורים קצרים של בין 3 ל-5 דקות של כל סיפור, כשהמטרה היא שילד יכול לשים את המשקפיים, לבחור את איש העדות שהוא הכי מתחבר אליו, ולשמוע בעצם סיפור, ואם הוא רוצה לשמוע כמה סיפורים, ואחרי זה ללכת לשמוע את הסיפור המלא, אם הדלקנו את הניצוץ.
זה קצת מאחורי הקלעים, זה הסטודיו הישן של תטא ויפול, כבר שדרגו אותו, זה מהלך של שנה שלמה שאנחנו כל חודש מביאים איש עדות או שתיים לסטודיו ומצלמים אותו. מה בעצם אני יכול לעשות ברגע שיש לי את ההולוגרמות? אז ברגע שיש לי את ההולוגרמות אני יכול לעשות ציור וירטואלי במוזיאון. למשל, כמו שמקודם ציינתם שהלכתם וראיתם את ואן גוך, אז אותו דבר, אני יכול לבנות מוזיאון שואה, שבמרכז יש בעצם את ההולוגרמה של איש העדות, אנחנו נוכל להסתובב מסביב להולוגרמה, על הקירות אנחנו נוכל לראות הרבה מאוד מידע על אותו בן אדם, אם זה סרטונים, אם זה אפילו מסמכים שסרקנו ואלינו, ופשוט נוכל להסתובב סביב המוזיאון. היום יש יותר ויותר מוזיאונים מסביב לעולם שמאפשרים היום סיור וירטואלי בתוך המוזיאון, שאפשר לעשות את זה גם בדפדפן וגם במשקפי VR. דבר שני, זה בעצם ממש הולוגרמות, פירמידה כזאת שאנחנו יכולים לקחת את ההולוגרמה ולשדר אותם, ובעצם לעשות מיצג, בין אם זה במוזיאון ובין אם זה במקומות, זה במקרה היה באירוע המרכזי של עיריית תל אביב ביום השואה האחרון, במרכז עיניו. אז יש פה שני הולוגרמות, אחד מריאן ואחד חנה. פה אתם רואים ממש את חנה עומדת ליד ההולוגרמה שלה. היה לי קטע איתה, טוב, אני צריך לנשום בדרך כלל לפני הקטע הזה, היה לי קטע איתה מאוד מאוד מרגש, היא נכנסה לאולם, היא ראתה את ההולוגרמה שלה, ואז היא התחילה לצעוק, אני לא מאמינה, אני לא מאמינה מה עשיתם לי, אני כל כך ניבלתי, רצתי אליה, ואז היא התחילה להגיד, שזה דבר הכי מקסים שאי פעם עשו עבורה, כאילו היא לאט היא מונצחת בתור הולוגרמה, בחיים לא ישכחו את הסיפור שלה. ויש לה סיפור מדהים שמתאים גם כן לכיתות א', איך שהיא הגיעה פעם ראשונה לבית ספר בכיתה א', והשומר לא נתן לה להיכנס כיהודיה, ויהודים לא אמורים ללמוד. יש לה עוד כמה סיפורים, אבל זה הסיפור שאנחנו בעצם הצגנו שם, ובאותו יום, ביום השואה, הבן שלי בכיתה שלו הציג את אותו סיפור מול כל הכיתה, שם את הוידאו של בעצם של חנה, שמספרת את כל הסיפור, ואחרי זה אמורה כמעט דיון שלם, על מה הם חושבים, איך הרגישה הם, איך הם הרגישו הם שהם עלו לכיתה א'. אוקיי. אנחנו רואים פה גם את מריאן ממש בצילומים, שזה ההולוגרמה שרואים פה, זה קצת מטושטש כי צילמתי מתוך וידאו, אבל המקור קצת יותר איכותי. עוד בעצם שימוש שאנחנו יכולים לעשות, זה כמו מה שאמרתי מקודם, את הפוקימון גו, אז לעשות הולוגרמת AR, רואים פה בעצם במשרד, משתמשים, לוקחים את האפליקציה, מראים את הפלאפון, בוחרים את איש העדות, ורואים אותו ממש על הרצפה אצלכם בבית, בסלון או בכיתה. מה שאתם רואים פה זה גם כן במרכז עיניו, אנחנו שמנו מסך עם פלאפון, שרואים את שחנובר יושב פה, כמו שראיתם מקודם, אותו יושב באושוויץ או בסלון, אז בעצם רואים אותו כאילו יושב כאן, התלמידים ואנשים מאוד מאוד מתלהבים, באים להצטלם איתו, זה בכיתה שהיינו באשדוד, אז הקראנו, אתם רואים פה על הלוח את הפלאפון שלי, אתם רואים פה, שמשדר למקרן, ובעצם התלמידים רואים כאילו אשת העדות עומדת במרכז הכיתה ומדברת אליהם, אז בהתחלה היה הרבה מאוד רעש, הרבה מאוד התלהבות, ובסוף פשוט היה שקט, הילדים הקשיבו לחנה מספרת את הסיפור, והדבר המדהים זה שאחרי זה המורה שם אמרה לי שפעם ראשונה שהם הקשיבו ככה לבן אדם בלי להפריע, זה היה פשוט מדהים, אחרי זה גם רצו להצטלם איתו, וכאילו שמנו בעצם את ההולוגרמה, הם עמדו לידו, הצטלמו, זה היה מאוד מאוד מרגש. והאופציה האחרונה היא, כמו שאמרתי מקודם, ראיתם ברקע את הסטודנטית, בעצם, שנייה אחת, אני שנייה אחת אראה לכם גם ב-AR לפני, ככה זה נראה. המשולשים שאתם רואים זה בעצם האפליקציה שמזהה איפה הרצפה ממוקמת. אני, מה שקורה, אני עכשיו אבחר את המודל של שורד השואה שאני רוצה לשמוע, אז אני בוחר למשל, פה זה היה את אבא שלי, ואז אני שם אותו על הרצפה ואני יכול פשוט לראות אותו ואני יכול לשחק איתו. מחנה C. לפה, לנקודה הזאת, אמא שלי הגיעה עם כל משפחתה. הסיפור התחיל... ומה שבעצם אנחנו רואים זה הסלון אצלי בבית, אותו דבר אני יכול לשים את זה בכיתה או באולם, איפה שאנחנו רוצים בעצם להקרין את הסיפור של איש העדות.
או גם באושוויץ כמובן עם המשלחות עצמם. אוקיי, שנייה אחת, ו... אוקיי, יפה. זה עוד אופציה בעצם, שאנחנו רואים את מריאן עומדת ומדברת באנגלית, זה אם אני שם משקפי VR, אני יכול בעצם לשבת איתה בסלון ופשוט לראות אותה, אנחנו מזיזים את המצלמה פה ימין על שמאלה, שתראו שזה בעצם תלת ממד. אם אני הייתי עם משקפי, למשל, Quest 2, והייתי קם, והייתי הולך לפה מאחורי השולחן, הייתי רואה את הגב שלה. זה פשוט כאילו ממש, ממש אמיתית וממש שם. אז זה מה שרציתי להראות פה בסרטון הזה. יפה. ודבר אחרון זה לעשות ממש חוויה מלאה, אם זה במוזיאון או אם זה בכיתה, חוויה של שעה וחצי, התלמידים נכנסים לכיתה מיוחדת של VR או לכיתה שלהם שבאים עם משקפי VR, 25 משקפות, שמים את המשקפיים על העיניים, רואים רכבת מגיעה, כשעולים על הרכבת אז בעצם רואים את כל השורדי השעה שאנחנו צילמנו, ברגע שעם הפרטים שלהם, ברגע שאני אשים את ההסתכל על, על האיש העדות, יקפוץ לי בועה שמספרת קצת על הסיפור של האיש העדות, אני אבחר את איש העדות שאני רוצה לשמוע, אני אראה בדיוק מה המסלול שהם עברו ומה הם בעצם חוו, אני אוכל לראות למשל אם זה סיפור על אושוויץ, אני אוכל לראות איך אושוויץ היה נראה אז, ממש עם כל הבניינים, אם אני אלחץ על היום אני אראה איך זה נראה היום, מוידאו 360, אם אני רוצה אני אוכל לעשות, לפגוש למשל את מרים, אני אוכל לראות פה סרטון של שעה וחצי שגם גופים אחרים צילמו, למשל יד ושם או ארכיון של ספילברג, אני אוכל לראות פה שעה וחצי או כל זמן שלא יהיה של, של חומרים ווידאוים גם 2D, כאילו שהם לא תלת ממד, שאני רוצה להקרין וללמוד. זה בגדול החיבור של העבר ההווה והעתיד, ולצערנו אנחנו נמצאים ממש, זה הרכבת האחרונה. סליחה. טוב, שנייה. לצערי אין לנו הרבה זמן כי הם נפטרים ואנחנו רוצים לצלם כמה שיותר אנשי עדות כדי שיהיה לנו כמה שיותר סיפורים שונים וחוויות שונות כדי שכל אחד יוכל להתחבר לסיפורים השונים. היעד לטווח הקצר שלנו, עוד פעם, אמרתי מכל, מחיל האוויר זה הכל יעדים ותחקירים, אז היעד לטווח הקצר שלנו זה צילום 20 שורדי שואה עם כ-60 סיפורים, היום אנחנו כבר ב-14 עם בערך 40 סיפורים, היעד לשלב השני שאנחנו כבר עובדים במקביל, זה לא אחד אחרי השני, אלא עובדים במקביל, זה כל נושא ה-UX וה-UI, לבנות בעצם מערך שיעור שלם של שעה וחצי, עם חומרים שקיימים ב-VR, אתם כבר ראיתם את הפיילוטים שעשינו גם בהרצליה, וגם עם רשת עמית באשדוד, אנחנו עושים את זה במקביל, יש לי גם חברה שהתנדבה לבנות לנו עולמות וירטואליים, לפי הסיפורים של אותם שורדי שואה, השלב השלישי זה בעצם הפצה ברחבי העולם לקהילות יהודיות, בתי ספר יהודים ולא רק הם. אני אמרתי שאני מתעסק באנגליה, בהשקעות נדל"ן באנגליה, אבל באחד מהטיסות שלי חזרה, אני תמיד מדבר עם מי שיושב לידי בטיסה, עלה איזה בחור יהודי שהוא מורה, פנסיונר, שמספר לי שסבא שלו גם כניצול שואה, אבא שלו סליחה ניצול שואה, ומה שהוא עושה מאז שהוא יצא לפנסיה זה עובר בין בתי הכלא, באנגליה ומספר לאסירים על השואה ומוסר השכל על בעצם רחמנות ואיך לקבל את האחר. סיפרתי לו על הפרויקט והכל, הוא אמר זה יהיה מדהים כאילו לעשות VR בבתי הכלא באנגליה. בישראל בצורה די הזויה אנחנו פחות לומדים על השואה וגם לדעתי אחד משרי החינוך הוריד את זה מלימוד חובה בגלל שהוא אמר איזה תלמיד לא ילמד את זה. באירופה, אנגליה ואירופה, הרבה מאוד ממדינות זה לימוד חובה. בגרמניה, לדעתי כל הסטודנטים עוברים, כל התלמידים עוברים במחנות באיזשהו שלב במהלך הלימודים במחנות. וזה עוד פעם, עוד חומר שיכול לעזור להם ללימוד. והיעד לטווח הארוך שלנו זה מינימום, אנחנו רוצים 100 שורדי שואה, עדיפות ל-200, שהיעד השאפתני שלנו זה 300 שורדי שואה, עם כ-900 סיפורים קצרים של 3-5 דקות. מאחורי הקלעים ואתגרים, בגדול טניה אמרה שמאוד חשוב לספר לכם, בגלל שאתם הולכים להיות יזמים ואתם מתעסקים בתחום הזה,
אז מאחור הקלעים, אז דבר ראשון, האיתור של השורדי השואה. בהתחלה לנו מאוד מאוד קשה למצוא שורדי שואה שיודעים לספר טוב את הסיפור, והרבה מאוד מהם לא מבינים כמובן בטכנולוגיה, ומאוד קשה להסביר להם, ואנחנו מסבירים להם לפני, ואחרי זה מבינים, הם באים והם לא מבינים בדיוק לאיפה הבאנו אותה ומה הם אמורים לעשות. רואי, סליחה, אפשר שאלה קטנה? כל מה שתועד עד היום בסרטים, את זה אי אפשר להפוך לטכנולוגיה של VR? כל מה שכבר תועד? זו שאלה מצוינת, בוא נשמור את זה לסוף. זה אחד מהדברים ששואלים אותי, אבל נשאר את השאלה הזאת לסוף. סבבה. אז דבר ראשון, אז זה הבעיה של הפרעות קשב וריכוז. נקטע לי חוט המחשבה. אנחנו מעוניינים, בגלל זה גם אני עושה מצגת שיש לי את כל הנקודות. אז אנחנו מעוניינים לצלם את כל סוגי הסיפורים. יש לי, למשל, אני אביא דוגמה את אמא של עברי לידר. היא הייתה בת 4 שהבריחו אותה מהגטו למשפחה נוצרית, וכל המלחמה היא הסתתרה בין משפחות נוצריות. שבאתי לדבר איתה, אמרה לי, תקשיב, אני לא חוויתי זוועה. נכון, לא היה קל, לא היה הרבה פעימה לאכול, העבירו אותי מיד ליד, אבל אני חושבת שהסיפור שלי לא מספיק קשה בשביל לספר. אז אני, ועד היום לא הצלחתי לצלם אותה. היא פשוט אומרת, קודם כל תצלם את מי שהיה במחנות עצמן. אני כן רוצה לצלם את כל הסיפורים. היו לי חבר'ה שהתחבאו ביער כל המלחמה. היו לי חבר'ה שהתחבאו אצל משפחות נוצריות, שהסתירו אותם, שבכלל חיו בזהות בדויה. הרבה מאוד דברים כאלה, והמטרה שלי שיהיה את כל סוגי הסיפורים, גם חבר'ה שברחו, סליחה, חבר'ה שברחו לאזור רוסיה, בעצם חבר העמים, טרנזיסיה וכל הסיפורים שהיו שם, שזה סיפורים שהרבה פחות ישראלים מכירים, והיה שם אירועים לא פחות קשים ממה שהיה במחנות עצמם. פשוט זה היה פחות מסודר, אבל לא מעט אנשים מתו בדרך לשם, כתוצאה בכוונה, בגלל שלא היה אוכל ורעב וקור ושלג וכל מה שהיה. ההכנה של אנשי העדות לצילומים, אנחנו כל הזמן מתחקרים ולומדים תוך כדי, אנחנו הרבה פעמים מדברים איתם לפני הצילומים, וזה לא עוזר, אנחנו מגיעים לצילום, ואז אנשי העדות באים וחושבים שהם הולכים לדבר עכשיו שעה וחצי. מנסים להסביר להם, אנחנו צריכים למקד את הסיפור לשלוש עד חמש דקות. גם בגלל שהמשאבים שלנו מאוד מצומצמים, והווידאו הוולומטרי מאוד מאוד כבד, וגם זה נוגע קצת בשאלה ששאלתם מקודם, ברגע שיש לי הולוגרמה, אני בעתיד יוכל להפוך אותה לוידאו שלם של שעה וחצי. לבנות ההולוגרמה מאפס זה הרבה יותר קשה, זה אפשרי. התהליך הצילום וההפקה, אנחנו עושים סרטונים קצרים כדי כן להציט את הדמיון של אותם ילדים, כן שיהיה לנו שלוש עוד חמש דקות של כמה סיפורים, שבעתיד נוכל להפוך את זה לסיפורים מלאים, אבל כרגע זה שלוש עוד חמש דקות. האתגרים עם השורדי שואה, הרבה פעמים מרדכי צ'חנוב, וראיתם, הוא ישב על כיסא, הוא לא מסוגל לעמוד ולספר את הסיפור שלו, הוא עשה לנו הולוגרמה אחת בעמידה, כל השאר בישיבה, כי הוא לא מסוגל לשבת ולדבר. בסוף אנחנו 4 שעות של צילום בסטודיו, הם מסתכמים בדרך כלל ברבע שעה 20 דקות של חומר נטו שאפשר להשתמש פה. זה כמו עם הטלוויזיה שצילמו אותנו 10 שעות ובסוף 7 דקות של כתבה. אז אותו דבר גם עם העדויות עצמם. מאוד מאוד מבוגרים, צריך לעשות הרבה הפסקות, צריך לתת לשבת, לפעמים גם כן מה לעשות, יש התחלה של אלצהיימר או בעצם הם שוכחים את מה שהם רצו לספר או שחוזרים על אותם סיפורים. לצערי היה איש עדות שהבאנו עם סיפור מאוד מאוד קשה על זה שהוא איבד את סבא וסבתא שלו, אבא ואימא שלו, שהוא היה בן 12 והוא שמר על אחותו הקטנה בשלג, הם כולם קפאו מקור, והוא השתמש בבגדים של ההורים שלו וסבא וסבתא שלו כדי להתחמם, והוא לא סיפר את הסיפור הזה. הוא כל פעם חזר עוד פעם על לפני המלחמה ומה שקרה שהנאצים הגיעו. והוא סיפר אותו סיפור 4 או 5 פעמים, ואף פעם לא הגיע לקטע שאנחנו מאוד רצינו שהוא יספר, של מה קרה וכאילו מה הוא עשה בבוקר שהוא התעורר וגילה שבעצם הוא לבד בעולם יחד עם אחותו הקטנה. והנגשה של הסיפורים, אני אחזור שנייה קצת אחורה לגילאים שונים, בגלל שאמרת עכשיו על המוות, אנחנו כן מנסים גם לדרג את הסיפורים לגילאים שונים, יהיו סיפורים שיתאימו לגילאי א' עד ד', יהיו סיפורים שיתאימו לגילאי ט' עד י' ב', יהיו כאלה של יותר מבוגרים,
יש לנו סיפורים לא קלים בכלל, וסיפורים מצד שני שמתאימים לילדים בכיתה א', אז כמובן יהיה כמה דרגות של צפייה. והאתגר על הצוואר בקבוק, הבקבוק הכי גדול שלנו, זה לצלם כמה שיותר מהר, כמה שיותר עדים, לאורך זמן. בגלל זה אנחנו גם רוצים להקים סטודיו שלנו, ולא להשתמש בסטודיו של תטאבי, שמשתמשים בזה בעיקר לפיתוח. לקחים בעצם, אז עוד פעם, אני מתעסק בפרויקט הזה מ-2016, אנחנו מדברים על כמעט 5 שנים, עוד חודש 5 שנים, אז לתכנן ולבנות תוכניות עסקיות וכלכליות זה מאוד מאוד חשוב, אבל יש שלב שצריך פשוט לקפוץ למים ולנסות, וגם עם תטאבי אנחנו לומדים תוך כדי תנועה, גם אנחנו וגם הם, ומתחקרים ומשפרים תוך כדי, אנחנו בסוף כל יום צילומים יושבים ומנסים לחשוב מה אנחנו נעשה כדי שהפעם הבאה יהיה יותר טוב ונוכל להפיק מזה את המרב. צריך מזל, אין מה לעשות, שמזל זה גם ראשי תיבות של מקום הנכון, בזמן הנכון ולזוז, לעשות את הדבר הנכון, לא רק לבנות על המזל. אם לא הייתי מבקש ממרלין שתעשה לי טובה ותצלם את אבא שלי 2 דקות, ויכול להיות שכל זה לא היה קורה. יש המון המון אנשים טובים שיעזרו לנו בדרך, אבל עוד הרבה יותר אנשים שיגידו לכם שזה לא אפשרי, אז תבחרו במי אתם רוצים להקשיב, עדיף לאנשים הטובים. יש גם אנשים טובים שיגידו לכם שזה לא יעבוד, הם פשוט, אבל אל תיתנו לאנשים אחרים להגביל את הרעיון שלכם. אם תרצו מספיק, במיוחד היום, אפשר להשיג הרבה מאוד דברים. כמה שיותר מהר לצרף צוות עם חזון דומה שיכול לעזור לכם, אתם לא תוכלו לעשות את זה לבד, בטח אם זה משהו פילנטרופי שעושים תוך כדי העבודה הרגילה שמכניסה את הכסף, ולקחת בחשבון שהרבה יעלמו בדרך, היו לי אנשים שהבטיחו ערים וגבעות, ושבועיים אחרי זה נעלמו. בתיאוריה יש לי כבר שלושה גופים שמימנו לי את הפרויקט, מעשית בבנק עדיין אין שקל. אז מאוד מקווה שאחד מהם יצטרף בקרוב ויממן את הפרויקט. המוטו זה שאני אומר לכולם בסוף, אני הולך לעשות את זה בין אם אתם מצטרפים אליי ובין אם לא, עדיף לכם להצטרף אליי. ולא להתייאש בדרך, זה הדבר הכי חשוב. ניתן ליצור איתנו קשר, Never Again VR, בפייסבוק, לצערי אנחנו עלינו עם אתר ולא מפסיקים לתקוף לי אותו, כל הזמן מפילים לי את האתר, כל מיני גורמים אנטישמיים, לצערי, אז אנחנו בפייסבוק, שם הם לא מצליחים להפיל את זה. לא צריך לחכות ליום השואה, אתם מוזמנים לדבר איתנו, אם אתם עובדים בכל מיני חברות שרוצים להביא אותנו לימי עיון, אני מאוד מאוד מקווה שהחל מחודש הבא נוכל לעשות את זה כבר, אז תשמרו איתנו קשר וצרו איתנו קשר. אם יש לכם חיבורים לפילנטרופים, למרות שיש לי 3 שכבר אמרו לי כן, עד שרואים את הכסף זה לא, עד שהאישה השמנה לא שרה, כמו שאומרים, זה לא נגמר, אנחנו כן רוצים לדבר עם כמה שיותר פילנטרופים, התרומות יממנו צילומים, בעצם בנייה של הסטודיו שנוכל לצלם מהבוקר עד הערב, וערכות VR עבור הדרכות בבתי הספר וקהילות יהודיות בעולם. יש מודל כלכלי שלם לעמותה כדי שתוכל להחזיק את עצמה אחרי זה, כל מיני מוזיאונים שאנחנו נעשה שם חוויות משודרגות בתשלום סמלי, שיממנו בעצם את כל הלימודים לבתי הספר בחינם. המטרה שלנו שכן החוויות הבסיסיות יהיו בחינם לכל מי שרוצה, וזה יהיה פתוח וחופשי לחינם, אבל יהיה חוויות יותר משודרגות בעצם במוזיאונים, גם לאנשים שלא יכולים להרשות לעצמם משקפי VR או AR, וגם שנוכל לממן בעצם את הפרויקט הזה ולהדריך את בתי הספר. עד כאן, תודה רבה, ועכשיו אני פתוח לשאלות, גם אני וגם מתן, אז אם יש לכם שאלות, נשמח לשמוע. כמו שאתם רואים, לא יכולתי שלא לסרב ולא להצטרף, זה קשה מאוד לעמוד בזה. ממש תודה רועי על המאמץ, שאתה פה ומתן, תודה רבה לכם בכלל, באופן כללי. אני חושבת שהם... השילוב הזה שבחרת מכל הבחינות, באמת אתה נמצא על הקצה, כי גם הקדמת את זמנך, גם לא הלכת בדרך הקלה, אתה גם רץ נגד הזמן, ואתה משתמש בטכנולוגיה חדשנית, והכי חשוב, אתה לא מוותר. איך אתה מחזיק? מה מחזיק אותך כל בוקר כשאתה מתעורר? מה נותן לך כוחות? האמת היא, בגדול, אני מאז ומתמיד חשבתי לעשות משהו פילנטרופי.
אני במקרה, היה לי סטארט-אפ שלי ב-2012, שניסיתי לגייס אליו כסף ולא הצלחתי, אבל החבר'ה זה היה משקיעים מאוסטרליה ודרום אפריקה. כשנפגשתי איתם, הם עשו עליי בדיקות מפה ועד הודעה חדשה, ואישרו אותי מבחינת בן אדם, אבל לא אישרו את העסק. ומש ברגע האחרון הם ביטלו לי, הם כבר סגרנו חוזים על מימון של הפרויקט, ובסוף הם קיבלו רגליים קרות, אבל הם שמעו איתי קצת בקשר. וב-2014 היה את כל האירועים בדרום, טילים שהתחילו ליפול, הם פתאום הרימו אליי טלפון, אמרו לי, רואי, תקשיב, אנחנו רוצים לתרום איזה סכום סמלי לטובת תושבי הדרום, אנחנו רוצים לקנות כמה מיגוניות, ולתת לכל מיני קיבוצים ובתי הספר שאין להם יכולת בעצם למגן את התלמידים. אז אמרתי להם, טוב, סבב, דברו עם קקל או קרן קיימת או משהו בסגנון. אז הם אמרו לי, לא, אנחנו מעדיפים שהכסף לא ילך למשכורות ורכבים וארוחות זה, מעדיפים שתיקח את כל הכסף, תבטיח לנו שאתה לא לוקח משכורת ותתרום את כל הכסף למיגוניות. אז אמרתי להם, סבב, תעבירו. כל מקרה דיברתי עם הרואה חשבון שלי, אמר לי, בשום פנים ואופן, תפתח עמותה, שיכניסו את הכסף לעמותה. הייתי בטוח שישימו 50,000 שקל, 100,000 שקל, העבירו 860,000 שקל. תרמנו מלא מיגוניות לתושבי הדרום, לכמה קיבוצים, לבאר טוביה, לבית ספר שם, ועשינו פעילות עם התלמידים שצבנו את המיגוניות, ופחות או יותר מאז העמותה הייתה קיימת, אבל לא כל כך פעילה. והכיף, כאילו שאני הרגשתי שתרמנו את המיגוניות והפעילות שעשינו עם התלמידים, אמרתי, אני חייב מתישהו עוד פעם, כאילו, זה, אומרים את זה הרבה, אבל עד שלא תחוו חוויה כזאת של תרומה ללא רצון לקבל חזרה, זה כאילו הרגשה מדהימה. ואם אני יכול להרשות לעצמי שאני עובד בעבודה שמכניסה לי כסף, ואני היום מתעסק באנגליה, זה כאילו מכניס לי משכורת יפה, אני יכול לפנות, אני עצמאי, אז אני יכול לפנות לעצמי יום בשבוע, יומיים בשבוע, ביום ראשון לא עובדים באנגליה, זה הכי נוח, אז אני בימי ראשון בדרך כלל משקיע בפרויקט הזה, שאז אני מקדם אותו קדימה, בחודשים האחרונים זה הפוך להיות יומיים שלושה בשבוע, אבל כן, אבל ככה אני יכול להרשות לעצמי, וככל שיש יותר צוות, מחלקים משימות, ויותר אנשים עוזרים, וכמובן זה שתתאבי נרתמו ועזרו לי, והם גם תורמים לי לא מעט זמן ואנרגיה משלהם, זה מאוד מאוד עוזר. אז אמרת משהו מאוד חשוב, שלא מספיק שיש לך חלום, ולא מספיק שאתה לא מבטר, צריך גם מישהו שתומך בך לאורך כל הדרך. גם אמרת את זה שאתה לא יכול לעשות את זה לבד, וצריך לבחור את האנשים הנכונים, וזה באמת, ויש אנשים, כן. רק צריך לחפש אותם. כן, יש אנשים, עוד פעם, יש לי גם היסטוריה קודמת של שותפים, זה מאוד מאוד קשה למצוא אנשים, שזה פרויקט פילנטרופי זה יותר קל נראה לי. אבל שותפים עסקיים זה מאוד מאוד קשה, זה קריאת ים סוף למצוא, זה כמו חתונה, תכלס. לפעמים אפילו יותר גרוע, כאילו, לא יותר גרוע, יותר קשה, סליחה. מתן, איך זה מרגיש לך ביום יום שאתה, אני בתחום הייטק, אני תמיד חלמתי, ופעם אחת היה לי פרויקט כזה לבית התפוצות, למוזיאון בית התפוצות, ואז באמת הרגשתי מה שאתה מרגיש, רואי. איך זה ביום יום שלך, מתן, שאתה יודע שאתה לא רק יוצר טכנולוגיה, אתה גם משנה חיים ומשנה בכלל תפיסה. איך זה? אולי אני אשתף אתכם עם הדבר שאולי הכי קשה לרועי לעשות מלבד לדבר על החוויות שלו עם השורדים, שזה אתם רואים מאוד בבירור שזה לא קל לו, אבל יש עוד משהו שמאוד מאוד קשה לו ואתם לא שמתם לב. אולי אני אתחיל בשאלה. מי מכם התנסה עם VR בעבר? את מה שצא לכם להיות עם אוקולוס, עם קווסט, אז זה פורום מאוד מאוד נדיר. רוב האנשים שאנחנו בטח רואים נפגש איתם ואנחנו נפגשים איתם, לא מבינים מה ההבדל, בעצם הם רואים את השיח הזה מול המסך, ומבחינתם מסך ו... ו-VR זה אותו הדבר, ואני מנסה להסביר להם שכשאתה מסתכל על מסך, על טלוויזיה, זה כאילו אתה מסתכל דרך חלון למישהו לתוך הבית, אבל כשאתה ב-VR זה כאילו פתחת את הדלת ונכנסת פנימה, וזה מייצר תחושת קשר, תחושת
כישוב ורגש הרבה הרבה יותר עמוקה, צריכים לעבוד הרבה הרבה יותר קשה, או כל האנשים שאנחנו רואים בטלוויזיה, כדי להעביר לנו את הרגש הזה. והרגש הזה הולך קצת לאיבוד בהרבה מהמקרים, בגלל שהטכנולוגיה, כדי לייצר את האינטראקציה הזו, היא טכנולוגיה של אנימציה. אז את Bugs Bunny נורא קל לעשות בתלת מימד, רק נורא קשה לייצר קשר עם Bugs Bunny. הווידאו ווליומטרי מאפשר לנו ממש לצלם את האנשים ולהכניס אותם לתלת מימד. שאלו על היכולת להכניס דו מימד לתלת מימד, זה בערך כאילו אני אלך ברחוב ואני אראה סטיק פיגר, זה יהיה לי שטוח, זה לא הגיוני, אני חייב את הדמויות התלת מימדיות האלה, אני חייב שהן יראו אמיתיות, אם תשימו לב כשמציירים, כמעט לא מציירים אנשים כשעושים אנימציה, עושים חיות, עושים רובוטים, עושים חייזרים, עושים מפלצות, בגלל שכשאתה מצייר בן אדם והוא לא נראה ממש כמו בן אדם, זה ממש מייצר רתיעה, זה נקרא עמק המוזרות, The Uncanny Valley. אבל הוא פשוט נראה לך פגום גנטית, כי הפנים לא בדיוק אותו דבר, והבעות פנים והתזוזות, זה לא נראה אמיתי. וכשאתה מצלם, אז זה פתאום הבן אדם האמיתי, ובוויאר זה הבן אדם האמיתי שעומד מולך. והסיבה העיקרית שאני הצטרפתי לתת אבי זה כדי שאני אוכל לקום כל יום בבוקר, ולהרגיש שאני לוקח את העולם, את העולם התקשורת של בני אדם, ועולם הקריאטיביותי, והעולם של לשמר זיכרונות לדור הבא, ואולי רואי הוא הדוגמה הכי טובה לדבר הזה, אבל אם תחפשו, אתם תמצאו אמא דרום קוריאנית שאיבדה את הילדה שלה הקטנה לסרטן הדם, ונכנסת לוויה ומפגישים אותה עם הילדה שלה. ואני אספר לכם ששאלתם על וטרנים של מלחמות, אז בארצות הברית מנסים כן בדיוק לייצר תיעודים של וטרנים של מלחמת העולם השנייה והמלחמות, בדיוק בגלל הסיפור הזה. ואמר רועי, ובצדק, אנחנו מהגרים, אנחנו אימיגרנטס לעולם הזה של ה-VR, הדור שאחרינו הם כבר יהיו נייטיבס. יודעים מה ההבדל בין, יש נייטיבס שנולדים לזה, מה שנקרא they swipe before they wipe, מכירים את זה? יש אימיגרנטס, זה אומר שאנחנו לא נולדנו לזה, אבל אנחנו רואים את הפוטנציאל, וכל מי שהוא לא אימיגרנט ולא נייטיב, מבחינתו הדבר הזה זה פשע נגד האנושות, ואסור שיקרה בשום צורה. אז התחושה שאתה קם בבוקר ולוקח את העולם עוד צעד אחד קדימה, זה תחושה נהדרת. ורואי, עוזר לנו גם לראות את התוצאות של זה באמת יום-יום. אני אומר לכם שיום במשרד, שהוא יום של צילומים עם שורדי שואה, זה כבר לא ניצולי שואה, נכון? רואי, זה שורדי שואה. זה יום שגם היום הוא באווירה אחרת, וגם הוא מסתיים אחרת. כולם יוצאים עם הרגשה. זה קצת כמו שאתה חוזר מטיול לפולין, שאתה אומר שאתה חוזר עם הרגשה כבדה, אבל גם אתה מרגיש טוב. זה השילוב הבלתי אפשרי הזה. מדהים, ממש תודה ששיתפת אותנו, זה מדהים. אז זהו, קירה שאלה מקודם על הווטרנים, אז אנחנו כאילו, זה אחד מהדברים שמעלים לנו כל הזמן, מה עם שאר האנשים, מה עם החבר'ה שהקימו את המדינה למשל, מה עם סתם, אפילו מלחמת לבנון או מלחמת יום כיפור, שבעוד 100 שנה כבר לא היו בינינו שירצו לשמוע את הסיפורים, או אפילו סתם, נשיא המדינה, אנחנו רוצים לשמוע מה הדעה שלו על X או Y, למה לא לצלם בעצם כל מיני אירועים משמעותיים בחיים, כדי שדור העתיד יוכלו לשמוע ולדבר, תחשבו אם עכשיו, היינו יכולים ללכת ולשמוע, לא יודע מה, את הרצל, מספר על איך הוא חזה את המדינה.
זה משהו אחר לגמרי, וזה כאילו לשבת פנים מול פנים ולשמוע אותו. השלב הבא זה גם לשאול שאלות ולקבל תשובות, שזה גם כן אפשרי, זה הרבה יותר מסובך, אבל השואה פאונדיישן גם עושים את זה, אבל לא בתור הולוגרמות, אנחנו רוצים לעשות את זה גם בהולוגרמות. אבל... זה פשוט אינסופי. כן. אגב, עם ריבלין, ביום העצמאות הקודם, בגלל הקורונה, הוא לא יכל להביא אנשים לבית הנשיא, כמו שקורה כל יום העצמאות, ולכן הוא הקליט את עצמו כדמות ווליומטרית, ושידר את זה. והייתה דורון, ילדה אחת שבגלל שהייתה, היה לה סרטן, לא יכלה להשתתף ביום הולדת שלה, אז צילמנו אותה ווליומטרית, והכנסנו אותה לתוך מסיבת יום הולדת שחגגו לה חברים שלה, והם הצטלמו ביחד וחגגו ביחד. אז זה באמת, באמת, באמת אינסופי. ואז צריך לוודא שאנחנו לא נתקעים באנליסיס פרליסיס, בגלל שיש אינסוף דברים לעשות, אז נתקעים בלהתלבט במה קודם. וטוב שיש אנשים שלא נותנים לזה לבלבל אותם, ולוקחים החלטה וזזים קדימה. בסדר, מתן, ברגע שנקים את הסטודיו שלנו, יהיה לנו מלא זמן לצלם. אנחנו בגדול שוקלים לעשות, פנו אלינו כבר כל מיני גופים שרוצים לציין, למשל חבר'ה עולי אתיופיה, שהם, זה חבר'ה כאילו בני 40-50 שהיו ילדים בני 5-10, שרוצים לספר את הסיפור שלהם על העלייה, כדי שהנכדים שלהם ישמעו את זה. אז יש לי חבר מאוד מאוד טוב, שאמר לי, ראה מה אני עושה, אמר לי, תקשיב, אני רוצה לבוא לאולפן, לספר את הסיפור, העלייה שלי לארץ. זה שהסודנים תפסו אותי והכניסו אותי למחנות מעצר, והייתי שם 4 שנים, ואיך הם התעללו בנו בתור יהודים. זה גם סיפור שלם. אז אנחנו חושבים על סוג של MRI ברגע שיהיה לנו את הסטודיו, שפשוט 24/7 אנחנו נצלם, ופשוט נוכל להשתמש בזה בתור כלים למערכת החינוך, או למורים שיוכלו לעשות עכשיו, מדברים למשל על... על יהדות אתיופיה, אז הנה, קחו משקפי VR, תקשיבו לכמה חבר'ה שעברו את המסע. איך הם חשבו על ירושלים שבכלל עשויה מזהב, ואז התאכזבו שהם הגיעו וראו את ירושלים. עושים אותם במסע ביחד איתם, ב-VR. זה מדהים, השילוב ביניכם הוא מדהים. רואי, יש לך חזון, ומתן יש לך את הכלים, וביחד אתם יוצרים משהו חדש, שהוא לטובת האנושות קודם כל, ולא סתם טכנולוגיה בשביל הכיף. זה בשביל לקדם אותנו כבני אדם, הטכנולוגיה היא רק הכלי ולא המטרה. וברגע שרואים את זה ככה, אז באמת אפשר לקחת את זה לכל מקום אפשרי. ואנחנו איתכם, אנחנו יזמים צעירים. תודה רבה לכם. אתם מוזמנים לבוא לבקר תמיד, אנחנו ברמת גן, זה לא מאוד רחוק מחר עד שם. נפק ברמת גן. מתן, אתם עדיין צריכים מתנדבים להולוגרמות? תמיד. אז בבקשה. תמיד. אני רוצה רק לשאול שאלה, כלומר, מי ש... אני מבינה שזה מאוחר, אבל יש לי שאלה כאילו מעניינת, כאילו, שמעניינת אותי, אני לא יודעת אם היא תעניין אותך. זה כאילו, זה נשמע הפוטנציאל, אני מדברת ברמת המוצר והשירות, כאילו לחברות. כאילו, תחשוב שבעצם... יש, זה סתם מעניין אותי ברמת תפיסה, זה הרי מטורף, יש פה נדרשת מיומנות מאוד מאוד גדולה, נניח אתה מצלם את התוכן, אתה הולך דרך טכנולוגיה של מתן, אם אני מבינה, ובעצם הלקוח אמור להיות נניח משרד החינוך, לקנות תכנים שהוא יצטרך גם לבנות איזשהו מערך של בן אדם שנניח, גם מוזיאונים וכל מיני דברים, כלומר, יש פה המון המון סטייקולדרים בדרך שבכלל יצרכו את השירותים האלו, כלומר, זה נראה לי מטורף, במובן האקוסיסטם, כי זה מיומנות של סטורי טלינג, זה מיומנות כאילו של בן אדם עכשיו שמעצב בעצם כל עולם היצירתיות, כל עולם בעצם תכנון השיווקי, whatever, כלומר, זה המון מיומנויות. עיצוב, חשיבה של קונטנט, של איך הנגשה, מי הלקוח, מי הלקוח שצריך, מה המרחב, כאילו, זה נראה לי, זה מאוד מעניין, זה כאילו באמת זה נראה לי לייצר רקעים שונים, כלומר לייצר איזו מודלריזציה של
סתם אני חושבת ברמה, כאילו... לא, לא, האמת שעלית על שתי נקודות מאוד מאוד נכונות, או שלוש אפילו, ואני אתייחס אליהם. הראשונה, אמר רואי ובצדק, זה לא שהטכנולוגיה הזו לא הייתה קיימת לפני תתזי. היא קיימת, היא רק קיימת בהוליווד, בסטודיו-אים של מאות מצלמות, כשצילום של שתי דקות עולה מיליון דולר. זה גם שהיא... סגרו את זה עכשיו, כי זה לא היה רווחי. כן, שהיא קיימת, אבל היא לא נגישה. כן. ואז, זה צד אחד, ופעם שני, כלומר, היא מאוד יקרה, ופעם שנייה היא מאוד מורכבת, היא מאוד מורכבת בגלל האקוסיסטם, היא מאוד מורכבת בגלל המיומנויות, ואז צריך חיבור, כמו שאמרת, המון, של המון אנשים, כדי שזה יעבוד. מה שאנחנו מנסים לעשות, זה להנגיש אותה להמונים. החלום שלנו, זה שבמקום שפעם הבאה תרימי טלפון ותצלמי וידאו, שתרימי טלפון ותצלמי וידאו ווליומטרי. ואז אנחנו נותנים לאנשים שהם הסטורי טיילרס, ולא משנה כי הם היו חלק באירוע והם רוצים לשמר זיכרון, או כי הם אומנותיים, או כי הם רוצים לעשות איזושהי יצירה מטורפת, הם לא צריכים להיות גאונים טכנולוגיים כדי לעשות את זה. תחשבי שזה אותו מסלול שעבר הכתב, וזה אותו מסלול שעבר הצילום. הרי גם צילום תמונות בהתחלה היה רק צלמים מקצועיים, עם מצלמות, עם פלשים, וזה אותו מסלול שעבר הוידאו. וזה אותו מסלול שאנחנו בשאיפה יעבור גם הוידאו הווליומטרי, אנחנו מנסים שיהיה מאוד מהיר, ומה שאתם רואים עכשיו זה משהו שהוא מאוד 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 בתחילתו, ולכן האקוסיסטם הוא לא שלם, ולכן הוא דורש מיומנויות טכנולוגיות. אבל מחר, לצורך העניין, מחר או עוד שנה, או הילדים שלנו, ככה הם... ככה הם התכתבו, ככה... זה ברור לי, זה ברור, זה ברור לי. זה מה שאמרתי. כן, הם יורידו רקע של סלון וישימו את זה מאחורה, כמו מתן. כן, בדיוק, זה ברור לי. אני כבר רואה את החברות שבונים את הרקע של את המודלים של ה... זאת אומרת, זה מה שקורה, זה גם בווידאוים, בכמעט כל דבר. נכון, והקריאייטיב יצטרך להיות כזה, ופתאום אתה יכול לשלוט בתנועה, אבל... יש הבדל מאוד גדול בעולם הווירטואלי שהולך לקרות. אם עד עכשיו היינו בעיקר צרכנים, כלומר אנחנו רואים תמונות, אנחנו רואים סרטים, אבל אנחנו צרכנים פסיביים. בעולם ה-VR אנחנו הופכים להיות אקטיביים, אנחנו בעצם יכולים להסתובב בסצנה, אנחנו בעצם, כל צופה הוא הבמאי של משהו שהוא חווה, כמו שרואי הראה לנו, אתה יושב בסלון עם הניצול ומנהל איתו שיחה. כלומר, כל עולם החוויה הופך להיות הרבה הרבה יותר אינטראקטיבי ואקטיבי. ואישי. נכון, זה משולש שבא ביחד. ברגע שמשהו מגיב אליך ואתה מרגיש, צוקרברג קורא לזה sense of presence, ככה הוא קורא לזה, אתה מרגיש שזה נמצא איתך באותו חדר ולא מעבר למסך. כן, כן. טוב, אין ספק שבהתחלה זה הכי קשה, ואתם בחזית, ושיהיה לכם המון כוח, ושתמשיכו, ותמצאו רק אנשים טובים, שרק מצטרפים אליכם, ולא מפריעים לכם. מה הצורך שלך היום, רואי? כאילו, באיזה אנשים אתה צריך? אני, בעיקר אני צריך פילנטרופים, או ארגונים שיממנו את הפרויקט, את הסטודיו עצמו, שאני... כי לתטאבי יש סטודיו שהם הרבה פעמים נותנים לי להשתמש, אבל זה סטודיו שנועד לפיתוח, זה לא סטודיו שנועד לצילום מהבוקר עד הערב, וכל יום שאני בא עם... אני בא עם סורת... ברור, יש גם צוות הפקה, נכון? צוות שעובד. כן, ברור, נו, זה בסדר. צריך את האולפן. זה ברור. אז זהו, אז משרד החינוך מאוד התלהב מזה, אבל בגלל שאין ממשלה אז אין תקציבים. אז זה הכל הבטחות באוויר, שברגע שתקום ממשלה, אז אנחנו ניפגש עוד פעם והם ייתנו לי את התקציב. ומה עם הספרייה הלאומית? לא פניתי, לא דיברתי. אם יש לך קשר, אני אשמח. אני צריכה לחשוב על כל מיני רעיונות. אני בקשר עם הקרן של ספילברג, אני בקשר עם קרן בקנדה, אני בקשר עם משרד החינוך, רשתות חינוך בארץ, רשת עמית, אבל בינתיים רק הבטחות. אני חושב שהבעיה הגדולה, או האתגר הגדול עם הפרויקט של רואי, זה שכולנו מרגישים את הזמן
את המשמעות של הזמן. אנחנו כולנו במרוץ מטורף, שאנחנו לא משנה מה אנחנו עושים, אנחנו מפסידים בו. ועוד שאלה אחרונה, טניה, שאלה אחרונה, נשבעת. כל טוב, קודם כל, אנחנו בואו נירגע, אנחנו פה ואין לחץ. כל הלילה לפנינו. אם אני עושה משהו, אז הכתבה הזאת של בטלוויזיה, מה היא עשתה? כלומר, המטרה שלה, אני מתארת לעצמי, היה כן של לעורר אנשים פילנטרופ, אבל היא עשתה את זה? המטרה של הכתבה, היה לנו קמפיין מימון המונים של 500,000 שקל, שניסינו לגייס, וזה לא הצליח. אני הייתי בטוח שבקלות, כאילו יש 40,000 תלמידים בשנה שיוצאים לפולין, ובשנה וחצי האחרונים אף אחד לא יצא. וכל אחד כזה שיוצא לפולין זה 5,000 שקל. הייתי בטוח שכאילו עם כל, עם עשירית מאלה שהיו יוצאים לפולין, היו תורמים 100 שקל בסך הכל, אנחנו בחצי מיליון. אמרתי, איך זה הגיוני שלא נגייס את זה? אבל גם הכתבה כמעט ולא הביאה תורמים, אנשים לא תרמו. הגענו ל-100,000 שקל, וזה היה או הכל או כלום, אז לא קיבלנו כלום. לצערי, אבל זה אופם, זה הביא הרבה מאוד קשרים והרבה מאוד חשיפה, בגלל זה גם יצר איתי קשר פרופסור ישע סיוון שאני ארצה שם, בגלל זה גם כן נפגשתי עם הקרן להשבת מכסי השואה, יש הרבה מאוד כאילו דברים שיצאו מהכתבה הזאת בטלוויזיה ומכל הקמפיין מימון המונים, אבל עדיין לא רואים את התוצאות. זה מראטון, זה לא ספרינט. טוב, יש לנו, אנחנו שיווק דיגיטלי, כן? אז כן. יש לנו גם הרבה כלים חדשים שאנחנו מקבלים, וקירה פה רושמת לך הרבה דברים בצ'אט. אני חושב שקרואי יכול להיעזר בעזרה בשיווק דיגיטלי. אז אתה רואה שאנחנו פה איתך, ואנחנו נמשיך לסייע לך, דרכי או ישירות, תתחבר אלינו, ופשוט תבוא ותגיד מה אתה צריך. כן, כי אחרת לא נדע. האמת היא, כאילו, תטווי כבר אמרו לי שאני לא רציני בלינקדין, ואני חייב לעבוד על הזה, אז עזרת לי היום כבר. זה התחלנו. לינקדין אתה כבר מומחה, עזוב לינקדין. בוא, נתקדם. שיווק דיגיטלי זה עבודה. שיווק דיגיטלי, אנחנו פה בשבילך. זה עבודה ואומנות. זה השלב הבא. אז אנחנו נעזור לך. מה השלב הבא אחרי שיווק דיגיטלי? אני חושבת שאתה צריך גם פיתוח עסקי של חשיבה רגע של קשרים וחיבורים וכמה שיותר עם שיווק, עם סיפור מאוד מאוד, צריך באמת לעטוף את זה כמשהו מאוד רגשי, אבל אני יכולה להגיד, אני לא יכולה להגיד לך שאני יחשוב, קודם כל זהו, כאילו זה נכנסת לי לסיסטם. נשמתי את השם שלך, את אכלת אותה עכשיו. ואני יכולה רק לחשוב, אני יכולה לשאול אנשים, לי אישית, אבל אני כן יש לי קשרים שאני חושבת שיכול להיות מעניין. טוב, אז אנחנו חייבים לסיים את הזום, אנחנו גלשנו מעבר, וזה אומר שכל כך חשוב הנושא הזה, וכל כך נוגע ללב, ואפילו, אתה יודע מה? אנחנו פה לא הרבה אנשים, אבל אנחנו איתך. ומספיק כמה שבאמת בוער בהם ומאמינים בזה, אתה לא צריך המונים, אז אתה לא לבד, בהצלחה, נהיה בקשר, תודה שבאת, תודה מתן שגם הצטרפת, זה היה נורא חשוב, אני שמחה שהצלחת להצטרף, כן, ניפגש ונצליח ביחד. אם יש למישהו קשר לבת של עזריאלי, זה יכול להיות מאוד מאוד טוב. כי הבנתי שהיא מאוד בעניין של התחום הזה, ואני מנסה להגיע אליה בצורה אישית, ולא סתם לשלוח למייל. אז נחפש את הקשר, רועי. המון בהצלחה. המון בהצלחה, ותודה רבה. ערב טוב לכולם. תודה לכולם. ערב נעים, תודה רבה.